פרופסור הלל וייס תומך שנים רבות במאבק נגד הזוועות של המשטר הסיני. בבקשה. שלום לשומעים. אני מקווה שאני מדבר בשם חוקי בני נוח, בשם התורה, בשם דת ישראל, ולשעבר בשם הסנהדרין. בשנת 2007 הסנהדרין קיבל תביעה מדגי הפלון גונג לחקור את הפרשה. הרב הדין שטיינזלץ, זיכרונו לברכה, נשיא הסנהדרין, עמד בראש ישיבת הפתיחה המאוד מסועפת שהייתה בנושא הזה. קיבלנו עדויות מכל העולם, כולל מן הנפגעים, מאוסטרליה, מקנדה, וגם שני תקליטורים מהשגרירות הסינית, ופסקנו מה שפסקנו בעניין הזה. יש ערך מאוד מאוד מפותח בוויקיפדיה, בעברית ובאנגלית, עם 120 הערות שוליים של חוקרי הזוועה הזאת. ככל שהדברים האלה לא יופרכו ולא יוכחשו, הם בתוקפם. ואני רוצה לומר כמה משפטים, פסקה אחת. ההשלמה של המדינות החברות באום עם המשטר הרצחני של סין. סין חייבת להיות מנודה בשל סחר האיברים של מתנגדי המשטר, כמו שמחרימים את רוסיה, יש לנתק ולגרש את כל שגרירי סין מכל המדינות החברות באום, להימנע מכל סחר עם סין, להפר את כל החוזים המסחריים, לשלול את כל זכויות היוצרים, כמו שסין עושה בדרך כלל, להחרים את כל חשבונות הבנקים של סין ולהקפיא את כל הרכוש שיש לסין מחוץ לגבולותיה, עד שסין תוכיח כי היא חדלה מרצח אזרחים ותושבים נגדי משטר. מאידך, יש לתורה, לחוקי בני נוח, הצעות חיוביות לסין. הכוונה למשטר הסיני, אין לנו שום דבר נגד העם הסיני וגם לא נגד סוציאליזם. יש לנו הצעות חיוביות לסין, למשטר הסיני, כיצד להיות אימפריה של יושר, של הגינות, של תחרות ולא של רצח. כיצד להיחלץ מן הנורמות הבלתי אנושיות שהמשטר בחר בהן. לא נרחיב בכך כאן ונפתח את הנושאים הללו. תודה רבה לשומעים.